חי, ואני ככה, איך אומרים, פותח את חגיגות יום הזיכרון של עמיתים לטיולים, ואני רוצה לעשות איתכם סיור קצרצר. כאן בכלא המרכזי, אני רק אשאל כמה פה כבר היו בכלא, בסיור? עבר רחוק כאילו ימי המנדט. אתה מעליב אותי. חלילה, להפך. כמה ישבו פה? לא ישבו, הרבה לא שפטו אותם. עוד לא, אתה בדרך. כמה דקות על הספסל? זה כאילו לשבת. אל תדאגו, אנחנו נטייל, יהיה בפנים אולי נקודות לשבת, אבל אנחנו הולכים לטייל קצת, זה לא יהיה למטיבי לכת. אני עצלן, אני הולך 100 מטר ונח, אז אנחנו נלך קצת, אנחנו נלך לצד השני, ונחזור פנימה ונעשה סיבוב בפנים. אני מניח שרובכם כבר הייתם פה בסיור, אז ננסה לשמוע קצת סיפורים אחרים. ואנחנו ערב יום הזיכרון, הימים הלאומיים כבר התחילו. אני רק אפנה אתכם היום לשבע ימים של ידיעות אחרונות, כתבה גדולה ויפה על חנה סנש, הספר החדש, ביוגרפיה מהממת שאילן כפיר הוציא עליה ממש לפני חודש, אני עדיין באמצע, אבל שווה שווה שווה, תקראו על חנה, וטוב, זה עיתון הארץ, מוסף הארץ. כן, יש לנו. יש לכם? אז תפתחו את מוסף הארץ. כתבה מרתקת על סוכן המוסד שנחשף עכשיו, עם כל הפעילויות שהוא עושה בשביל המוסד בחול, שקוראים לו... חיים טופול. כן, נחשף כסוכן מוסד, אז יש בארץ כתבה. את אומרת, אני כבר יודעת. לא, קראתי. קראת כבר. מרתק. מסתבר? כן, זה התפרסם שלשום. היום זה במהדורה המודפסת של מוסף הארץ. זכרו לברכה, כן. חודש אחרי פטירתו, חשפו את הכל, הוא היה סוכן מוסד. עשה פעילויות למען ישראל. אבל אנחנו נדבר על... 2.5 לוחמים עיקריים שנמצאים כאן. אני כבר אומר, הסיפורים הרגילים שמספרים כאן בסיור בכלא, אנחנו נשים אותם קצת בצד, פיינשטיין וברזני, ניגע בהם בקטנה ממש. אוקיי, נזכיר אותם כי חייבים, אבל... יום הזיכרון שלהם ביום ראשון. יום הזיכרון יום ראשון. פה ביום ראשון, אם אתה רוצה, יש... כנס, אזכרה, אני מעביר כאן הרצאה על פיינשטיין וברזני עם הרבה הרבה סודות שלא מוכרים. מאיפה הם בכלל מגיעים לכאן? לא עשיתי ספוילר, לא עשיתי פרסומת, תבואו. היום עצמו מתחיל ב-10 בערך, ההרצאה שלי ב-12. 3/4 שעה זה הרצאה של 3 שעות, נצמצם איכשהו. יום הזיכרון עצמו אמרת? יום הזיכרון עצמו אני בהר הרצל. לא, אבל אתה אמרת... יום ראשון. בית באייר זה יום הזיכרון. ואנחנו גם נתייחס לתאריך שלנו היום. מה קרה? היום, ונדבר על לפני יומיים, ונדבר על לפני 4 ימים, באתם בדיוק בזמן. בשביל... תודה עידו. חברים, כפיים לעידו, הבוס האחראי. שארגן לי גם חולצה, עכשיו אני מהחשובים. כן? עמית היה בנגלה הקודמת. חברים, רגע לפני שאנחנו מתחילים ונכנסים וכל העסק, איפה אנחנו בעצם? אנחנו כרגע במגרש הרוסים. הרוסים, היציאה מהחומות, בונים כאן מגרש לצליינים 1860, אותה שנה של משכנות שאננים, היציאה היהודית מהחומות, יש את היציאה הנוצרית מהחומות, שזה מגרש הרוסים, הם בונים כאן אכסניה לעולי הרגל הנוצרים. אני יודע שהיום אסור, אבל אז הם בנו נפרד. אכסניה לנשים ואכסניה לגברים. האכסניה לגברים עד היום משמשת כאכסניה לגברים בצורה טיפה שונה, בית המעצר פה למעלה. לא, זה בית המעצר, בית המשפט זה ליד. זה בניין של ליד, זה הכנסייה, הספרייה וכו'. אבל... כמה זה הקישלה או זה הקישלה? הקישלה בעיר העתיקה בתוך מגדל דוד. קישלה זה מילה טורקית. בית מעצר שנמצא בתוך העיר העתיקה צמוד למגדל דוד. יש אפילו אגדה ש... איך מגרשים חתולה? עושים לה... קישטה. קישטה. רוב החתולות בארץ בטוחות שהשם הפרטי שלהם זה קישטה. אבל בירושלים יש חתולות. חתולות ממין נקבה וחתולות ממין זכר. אבל זה חתולות. ובימי המנדט
הבריטים שהיו מפזרים הפגנות, הם היו עם הנבוטים על הסוסים, צועקים, קישלה, קישלה, אם תראה, אנחנו נשים אתכם בקישלה. ואז זה הפך, לפי אחת האגדות, למילת גירוש קישטה. שיבוש של קישלה, אגדה יפה, קחו אותה, מה אכפת לכם, תהנו עם זה. מה אתה אומר קישלה? קישלה זה בית מעצר, טורקית. זה מימי הטורקים עוד. קישלה זה לקישלה. קישלה זה לקישלה, תודה. רבותיי, כאן האכסניה לנשים רוסיות. והבריטים בימי המנדט, אחרי שהטורקים מתחפפים, 1917, לוקחים את האכסניה לנשים והופכים אותה לבית הסוהר המרכזי. כלא ירושלים. זה אומר שכאן יושבים רוצחים, גנבים, אנסים, פושעים, כל מה שאתם רוצים. בימי המנדט, גם לוחמי המחתרות יקלעו כאן וישבו כאן. אני הרבה פעמים אוהב לומר, אנחנו נכנסים לסיור, לנו זה ייקח בערך שעתיים, אולי טיפה פחות. יש אנשים שישבו בבניין הזה בלי לצאת מהבניין 7 שנים. כלא. בלי הרבה מדי לפעמים. אפשר להסתכל מכאן, מי שרוצה לעמוד ולראות, אפשר לראות כאן את הסמל של הרוסים, הכריסטוס, האלפא ואומגה, אני ראשון, אני אחרון. יש פה כתובת ברוסית, אין לי מושג מה כתוב כאן, יש מישהו שיודע לקרוא? אני לא קורא רוסית, אני לא יודע רוסית. פחות... זה רוסית של המאה ה-19, זה לא... השם של מה? מרים, מרים. מה זה? רוסית הלבנה. רוסית הלבנה. אז אני לא יודע מה זה, אבל שימו לב שהכלא כאן... Welcome home, בדיוק. תרבחו ותסעדו. אוקיי, זה בערך מה שכתוב. אבל שימו לב שבימי המנדט, הכלא כאן עשה פה היום כמה דברים כדי להראות לנו את המקום ואת השלבים שלו. יש לנו מימי המנדט, שימו לב לחוטי החשמל. המקוריים מימי המנדט הם לא מחוברים לשום מקום. אלה חוטי חשמל, גדרות התיל של בית הכלא שנמצאים כאן, אבל חשוב כדי להראות את השלב הבא, דגלי ישראל, שנמצאים מעל. אם אני מסתכל על הכלא, אז פה... שמו לנו כאן את בצלאל החדש, האקדמיה של בצלאל, שעברה לכאן ממש לפני חודש-חודשיים. זה תהליך אורבניזציה, להכניס סטודנטים לתוך העיר, אז הם יושבים כאן בשביל לא לפגוע באזור. כל הקירות שקופים לגמרי. זה ממש לא פוגע באזור, כמו שאתם רואים. כן, משהו כזה. יש לי פה את בית הסוהר. בית מנהלה של הסוהרים הבריטים. שנמצא כאן, ואת גדר הצעקות. תחזור של בית הסוהר? לא, בית הסוהר מקורי, שימרו אותו כמו שהוא, זה ממש, הכל בנוי סביבו, תראה שהוא כמו שהוא. הגדר הזאת, שכאן היה מפלס עליון עם גדר רצינית, וכאן היו האסירים עומדים בימי הביקור של המשפחות, המשפחות עומדות כאן מעבר לגדר, ובצעקות מתקשרים אחד עם השני. אני רק אגיד, הגדר הזאת היא שחזור. פרקו אותה וחלק ממנה שחזרו במקום שהוא היה, זה לא שרד, שחזרו את זה כאן. הבית הזה למה משמש היום? היום אני לא יודע. הוא ממש, הורידו ממנו את הפחונים רק לפני איזה חודש, אז... הוא שייך לכלא. מה יהיה בו הלאה? יהיה בו זה. מוזיאון לתולדות ה... זה. בדיוק, אפשר לשאול פה במוזיאון מה הם מתכננים לעשות עם זה, אבל חברים, אני רוצה לרוץ איתכם למשהו שכולכם מכירים, סיפור שאני לא אתעכב עליו יותר מדי, אבל כולנו מכירים אותו, כ"ב בשבט. כ"ב בשבט נכנסים לבית משפחת סבוראי בתל אביב, שני קצינים בריטים, מורטון וווילקינס, שני ראשי הבולשת הבריטית. לפני כן, בדיזינגוף 30, דירה של הלכי, דירת מסתור, יושבים 4 לוחמים ומתאמנים בנשק. מתאמנים בלפרק אקדח, הלשנה של מישהו עליהם, והבריטים פורצים לתוך הדירה. פורצים לתוך הדירה ומתחילים לירות. זליג ז'אק נהרג במקום, אברהם אמפר נהרג במקום, משה נפצע, ואיתם בשירותים יושב יאשקה אליאב,
הוא שומע את היריות ומזנק לחלון של השירותים ומנסה לרדת מקומה שנייה במרזב. למטה מחכים חיילים בריטים. הוא צועק להם, לא לראות, אני יורד, אני לא חמוש. הם יורים בו. הוא מקבל כדור בטוסיק ויורד למטה פצוע ונלקח לבית החולים. גם סבוראי בבית החולים. באותו זמן יאיר נמצא בבית של סבוראי, אצל טובה, מסתתר שם, מתחבא שם. סבוראי כותב במכתב לאשתו, מה שלום האורח? החייל הבריטי הוא מאזין, הוא יודע עברית והוא מקשיב, הוא רואה אורח. אופה, יש מישהו שלא אמור להיות שם. יום אחר כך הוא יגיד לאמא של אשתו את הכתובת המדויקת. החייל הבריטי יודע למפקדים, ווילקינס ומורטון רצים לכתובת המדויקת, עושים חיפוש בבית משפחת סבוראי ולא מוצאים כלום. רגע לפני שהם יוצאים, מורטון הולך למקלחת ורואה שם כלי גילוח של גבר. הוא ממשש אותם, הם עדיין רטובים. הוא מבין שיש שם איזה משהו, הוא ניגש לארון בגדים בסלון, מכניס את היד פנימה ושולף את יאיר. את טובה מורידים למטה, את יאיר מצמידים לקיר ויורים בו שלוש יריות. מורטון מוציא את יאיר להורג. ווילקינס נשאר פה. המחתרות כמעט לא יודעות איפה הוא. הם לא יודעים לזהות אותו, הוא מסתובב כאן, הוא מסתתר יופי, נראה ישראלי, מדבר עברית רהוטה בלי מבטא, חוקר בעינויים אנשי מחתרות, מאחורי וילון ועם עיניים מחוסות, כמעט לא יודעים איך הוא נראה. שלוש שנים, הלך ירדפו אחריו, עד שיזהו אותו. מה זה? עבר זיהה אותו לפי הכל. לא, כמעט, אבל יפה. היו שניים שידעו איך הוא נראה. יהושע כהן? איך הם ידעו? יהושע כהן פגש את ווילקינס. יהושע כהן, ווילקינס מגיע אליו, מוצאים אצלו אקדח במוסתר בחצר, ווילקינס רוצה לעצור אותו, הוא אומר, האקדח הזה לא שלי, אין לווילקינס הוכחות, והוא אומר לו, עוד ניפגש. יהושע אומר לו, נכון. מה זה? זה שחיסל את הרוזן, נכון? ודאי, יהושע כהן, השומרו של בן גוריון, בחור. והשני, השני קוראים לו טודי פלי. טודי, בחור צ'יקדוס, כיפה סרוגה, עד יומו האחרון, הוא נפטר לפני חצי שנה. וטודי, טודי נוסע להורים בכפר סבא. אני לא אכנס לכל הסיפור, כי אז אנחנו נשאר רק על זה, אבל הוא רואה מודעות שההגנה שמה נגד ווילקינס עם הדמות שלו, והוא מזהה אותו. והם מצליחים לזהות את ווילקינס כאן. איך ההגנה ידעה לשים אם הם לא ידעו חמירה? ההגנה ידעו, הלך היא לא. שני דברים שונים. וכאן, טודי מזהה את ווילקינס. רוצים לקבל אישור מהמפקד להתנקש בו. מי זה המפקד? שמיר. שמיר. מה שמו? יצחק יזרניצקי. מה הכינוי שלו? מיכאל. אז מה זה שמיר? אהב שמיר. ליברות, מי זה אברהם שמיר? האב. האב? שמיר בסלט. שמיר בסלט, אתה אומר, זה עיר, לא, למה? אני לא מה... בשר, בשר, מה? שמיר, כשהוא בורח מהבריטים, הוא מסתתר בתל אביב ובבני ברק בתחפושת של רב חרדי בשם הרב דוב שמיר. את השם של התחפושת הוא אימץ אחר כך. מי מסתתר שם עוד בתור חרדי? הרב ישראל ססובר, מנחם בגין. ושמיר ובגין בימי תנועת המרי יושבים בירקון בשבע תחנות מחופשים לשני רבנים חרדים עם גמרות פתוחות כאילו חברו אותה ומתכננים תוכניות של המחתרת. זה מה שקורה שם. את בגין לא יתפסו, את שמיר כן. איך יזהו אותו? קפטן יעקב. גם בגין לפי הגבות. תעשו גבות. לא, ספירת העומר וזה, אבל רבותיי, ווילקינס יחוסל ממש כאן. טודי מזהה אותו, הוא רץ לקבל אישור משמיר. באיזה יום? יום כיפור. רגע, הוא דוס, הוא נוסע לתל אביב ביום כיפור. מצוות המלחמה על ארץ ישראל דוחה אפילו את יום כיפור. הוא מקבל אישור
משמיר, ממיכאל, להתנקש, יומיים אחר כך יוצאים לדרך, ווילקינס מחוסל, ממש כאן למטה, עוד רגע אנחנו נראה את הנקודה מרחוק, ההודעה של הלכי אחרי חיסול ווילקינס, זה ווילקינס, תכירו? הוא רצח את יאיר. הוא אחד מהרוצחים, מי שירה בפועל זה מורטון, הוא עמד ליד מורטון. וההודעה של הלכי, אני אוהב את ההודעה הזאת, כי אם לא הלכי היה כותב את זה, אני לא הייתי מעז לומר את זה. הודעה, טט יוד ווילקין, המכונה ווילקינס, קצין הבולשת האויבת, רב הציידים של הגסטאפו הפלסטינאית. האשכרה. אויב מושבע של כל ארגוני הכוח העבריים בארץ, המומחה לעניינים יהודיים במרכז הבולשת, הותקף ואומת בעיריות יום ו' י' ב' תשרי שנה זו. זאת ההודעה. איזה שנה זה? זה תפשין ז'. זה 45. מה? ווילקינס? לא, 5. מי אמר תפשין זין? שנה זו. זה לא שין זין. זה 45. 3 שנים חיפשו אותו עד שמצאו אותו. לא, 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 3 שנים אחרי. חיפשו אותו 3 שנים. חברים, ווילקינס מחוסל פה. מורטון הוא מפקד רציני, הוא לא מפחד. יש דמות אחת שמורטון מפחד ממנו. מי זה? תגידו שלום לישקה. ישקה לבשטיין, יעקב אליאב, הלוחם שנמצא איתם בדירה, שנתפס על ידי הבריטים. גם הוא נלקח לבית החולים, הנה הוא. רגע, הפסק זמן שלי, זה לא קשור. קשר לפסח מישהו רוצה? הימים האלה שאתה אוכל צ'אריות, הקשר לפסח? ישקה, פצוע בבית החולים. בשביל שנבין מי זה ישקה, אז בוא נראה את... כן, כן. בוא נראה את הדוח הבריטי. זה מה ישבן? בדיוק, זה יש לו כדור בשמה. בדיוק, איפה שנהוג לשבת, והוא כידוע לא אוהב לשבת. הוא ישב הרבה, חכו, אנחנו עוד מעט אצלו. הדוח הבריטי על ישקה, שנבין מי זה ישקה, זה באנגלית, אז אני לא... Levstein is one of the most dangerous and active members of Jewish terrorist organization in Palestine. אחד ה... טרוריסטים המסוכנים ביותר בפלסטין. עד כמה מסוכן? בוא נראה. הבריטים יעשו הודעות של וונטד, פרסים על הלוחמים. במרכז יצחקי זרניצקי, הפרס 200 לירות. שמיר. משמאל יעקב לבשטיין, יעקב אליאב, הפרס 500 לירות. כמה זה בכסף היום? שווה יותר. היום? אתה רוצה להסגיר אותו, אני מבין. אוקיי, אוקיי. זה המתנקש בשמאל? זה ילין מור, זה לבשטיין. זה המתנקש בווילקינס? לא, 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 ווילקינס, יהושע כהן, טודי פלי, מזל, אלי, נוסחר. אתה יודע מה זה מבוקש השמאלי? הוא הכי מסוכן. הוא לוחם, הוא רציני. זה בישבן, זה לפני שהוא נתפס. לפי הכסף הוא ברמה של ילין מור, יותר משמיר. שנבין, הבחורצ'יק הזה, יש שתי אסכולות בלחי. האם לעשות תוכנית פעולה גדולה או להתמקד בחיסולים והתנגשויות? חלק מהלחי רוצים אסכולה של בוא נעשה מאבק רציני. מי מוביל את זה? אליאב. מי מוביל את האסכולה של להתנקש וכמה שיותר בלי חשבון? שמיר. אליהו גלעדי. אם אמרתי את השם למישהו, מישהו יודע מי זה אליהו גלעדי? דממה בהיכל. אליהו גלעדי, סיפור שאם תגידו את השם הזה ליד איש לחי, הוא יתחיל לגמגם ויברח. אליהו גלעדי היה מפקד בלחי, מקביל לשמיר. אליהו היה מאוד מאוד... שמיר בלחי. לחי. אנחנו הגנה, אנחנו ניגע בנקודה קטנה, אנחנו היום אכזרים על הרוויזיוניסטים וזה. אבל אליהו גלעדי מקביל לשמיר, ואליהו הוא מאוד מאוד קיצוני ברמה של לשדוד בתים פרטיים של אנשים. שיהיה כסף למחתרת.
הוא תומך בלזרוק רימונים לתוך אוכלוסייה אזרחית כדי ליצור בעלה, ליצור כאוס. שמיר מבטל פעולה שלו. אליהו גלעדי נכנס עצבני לחדר שלהם ואומר, עוד פעם אחת אתה מבטל פעולה שלי, יהיה לך עסק עם זה. אוי, סליחה. ונותן מכה לנשק. מי אמר את זה? אליהו גלעדי. ונותן מכה לנשק, מה עונה לו שמיר? גם לי יש. וכשהם מבינים שאליהו גלעדי מאוד מאוד בעייתי, הלכי עושה לאליהו גלעדי בית דין, ודנים אותו למוות, ושמיר נותן את הפקודה, והלכי מוציא את אליהו גלעדי להורג. אמרתי לכם, סיפור. עד היום מקום קבורתו לא ידוע. מה? רק בגלל שהוא היה קיצוני בתגובות שלו? הוא הורס את המאבק. איך? הוא הורס את המאבק. הרגו אותו. הלכי מוציא מפקד של הלכי להורג. בהחלט. סיפור בפני עצמו, לא באתי לדבר עליו דווקא. זה, אבל... יש עוד הרבה הפתעות. אגב, שמיר קרא לבת שלו גלעדה, על שמו. אוקיי? הוא אמר שזאת הפקודה הכי קשה שהוא נתן אי פעם בחיים. אני לא בטוח, אבל צריך לבדוק את זה. אבל רבותיי, תבדקו. יש עוד הרבה שאלות בעניינים האלה. חברים, אני רץ אלינו כי שבת, אבל לבשטיין נלקח לפה. הוא נחקר על ידי מורטון. מורטון, שתבינו, ואני הולך להראות כמה מסמכים חסויים שאסור לכם לראות, אוקיי? אז אני אראה לכם את המסמכים שאסור לכם לראות. אין לי שום בעיה עם זה. אני אגיד ללבשטיין שצחק שמיר את הנפקודה. חברים, מורטון מבוהל נוראה. למה הוא מבוהל? תבינו, זה ראש הבולשת, הוא לא מפחד משום דבר, הוא יורה אישית ביעיר. למה הוא מבוהל? תכף לאחר בריחת לבשטיין ובר גיורא, רגע, אני מקדים את המאוחר, הוא אמר שהוא קצת מפחד מלבשטיין. האדם היחיד שמורטון מפחד ממנו, היות ואחרון אמר לו בזמן החקירה, שאם הוא יישאר בחיים הוא יהרוג אותו. מורטון אמר, אפילו אם אמות לא תבזבזו כסף על כבוד ופרחים. ולבשטיין נמצא כאן בכלא. לבשטיין פה, והוא פוגש כאן בכלא בחורצ'יק אחר, מוישלה, מוישלה בר גיורא. מוישלה גם, תוכן לכם שמתפס שיושב כאן, והם מתכננים לעשות דבר אחד. מה הם רוצים לעשות? לברוח. אנחנו נברח היום. איך קוראים לסיור? ברחה לחזית. כך ברחנו לחזית. כי אנחנו נברח היום כמה וכמה וכמה פעמים בדברים לא מוכרים. הם רוצים לברוח, הם עובדים בנגריה של הכלא. אנחנו נהיה בפנים, נראה את הנגריה, מכינים כלובי ציפורים. והם מתחבבים על מנהל הכלא. מה זה אומר? הם הכי טובים, וכל מה שרוצים הם עושים, והם בזמנים, והם מדויקים, עד כדי כך שמנהל הכלא הופך את אליהו ואת לבשטיין למוכתר, אחד אחראי שהוא יכול להסתובב איפה שהוא רוצה. ולהם יש רעיון איך לברוח. איך בורחים? שם... בואו, בואו, למה אתם? בשמחה? יש אותו אבל כקובץ, אני יכול לשלוח. תראים, כאן, במקום הזה, כבר לא קיים, בצלאל הוריד אותו, אבל כאן עמד הצריף של מנהל הכלא. פה הוא גר, זה היה הצריף מגורים שלו. וכאן, בצריף... אמרת שזה שם, הבניין? לא, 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 זה בניין של סוהרים. צריף מנהל הכלא, אתה חושב שהוא יהיה עם סוהרים פשוטים? הוא המנהל. יש לי תמונות של הצריף הזה, אבל תמונות חדשות. עוד לא מצאתי תמונה מאז. ומנהל הכלא כאן, ולבשטיין ומוישלה אומרים למנהל הכלא, תשמע, ערב חג המולד, דצמבר, יש לך עץ חג המולד. אבל למה ככה? מעפן. בוא אנחנו נעשה לך גרילנדה יפה של אורות. על עץ חג המולד נקשט לך את העץ, שיהיה לך יפה לחג. קישוטים של סוכות כזה, של ה... בלמעלה, נכון? למה לא? זה אלי ואנברו, איך... מה זה הולך שם? אבל, חברים, הם מכינים שם את
האורות, את שרשרת האורות, אבל הם מכינים עוד משהו. מה הם מכינים? שוקולד. חשוב שוקולד. הם מכינים שוקולד שהם מפוררים בפנים כדור הרדמה. הם מגיעים לכאן, ובכניסה לצריף שומר ערבי. איתם שני שומרים בריטים עם נשקים צמודים. כשהם נכנסים, הם באים לשומר הערבי, בא לך קצת שוקולד, תתפנק, למה לא? זה קשר לפסח, קדניה, הכל, זה בסדר. והוא אומר, יאללה, למה לא? ולוקח את השוקולד. והם נכנסים פנימה ומתחילים לבנות את העץ. לשים את הקישוטים על העץ, הם עובדים לאט, לאט, שהערב ירד. כשהערב יורד, הם הולכים רגע לכניסה, הם מוודאים שהבחורצ'יק הערבי נוחר יופי. וכשהוא נוחר, הם נכנסים פנימה והם אומרים לשני הסוערים החמושים שאיתם, תקשיבו, בשביל לתלות את המנורות, אנחנו צריכים לחבר את זה לחשמל. עכשיו, אם זה יהיה מחובר לחשמל, זה חייב להיות מתוח על התקרה. אם זה לא יהיה מתוח, זה יכול ליפול. ואם כל העסק ייפול, על מי מנהל הכלא יתעצבן? עליכם, אנחנו אנשים טובים, הוא אוהב אותנו, הנה אנחנו פה, חבל, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. מה שהולך לקרות, אנחנו שמים שולחן, על השולחן כיסאות, אנחנו צריכים שעם הנשקים אתם תעמדו על הכיסאות ותצמידו את הכבל לתקרה, אפילו ישקי קושר להם את החוט על הנשק, על קצה הנשק, והם עומדים על הכיסא שעל השולחן ומצמידים את הכבל לתקרה. מוישה וישקה יוצאים החוצה, קושרים את הכבל לגדר שיש כאן, מזנקים החוצה ונעלמים. השוטרים הבריטים עומדים כאן 5-10 דקות. מה? משהו? עד שהם קולטים ש... אופס! ויוצאים החוצה והזעקה ומחסומים, ועכשיו מתחיל הקטע. עכשיו שזה מוזר, עכשיו מתחיל הקטע המוזר. הם בורחים החוצה, הם קובעים, כל אחד בורח בנפרד, והם נפגשים בשעה מסוימת ליד מאפיית ברמן במאה שערים. ישקה בורח לאן? למי אפשר לברוח? איך? כמעט, עוד בכיוון? הרב אריה לוין. הוא מגיע לרבארי הביתה. רבארי אומר לו, תשמע, אתה לא יכול להישאר כאן, כי עוד רגע מתחילים חיפושים ויחפשו אצלי. אתה חייב ללכת. איך אני אלך? תקשיב, הבת שלי, אתל פליצ'נסקי, הבת הצעירה, נפטרה לפני 4-5 שנים. של אתל? הבת של רבארי. פליצ'נסקי הייתה גרה בבית שלו... עד לפני 4-5 שנים, הוא נפטר לפני 7 שנים, בכל המצוקות, הרב פליצ'נסקי. הכרתי אותו, אני רואה את זה. החתן שלו. כן. והייתה בשכלה, דיברת איתה וכל זה, וואי, זה כל זה. אז אתל מלווה את ישקה, והם הולכים בתור זוג מטיילים. הבריטים, מה הם מחפשים? בחור. שני אסירים, הם לא מחפשים זוג, והם הולכים לבית של סגל. משה צבי סגל, התוקע הראשון בכותל. איש בריח, ברית חשמונאים, איש אצל, הם מגיעים אליו. והוא אומר לו, תקשיב, מוישה צריך להגיע למאפיית ברמן, צריך לקחת אותו, אני לא יכול לצאת, יש חיפושים. וסגל הולך למאפיית ברמן לאסוף את מוישה. הם שניהם נמצאים, אבל ישקה הוא איש לחי רציני, כבר אמרנו. הוא תומך בעוד משהו, הוא מנסה בכל דרך לאחד את המחתרות. שיהיו כתנועה אחת. זה יקרה מתי? 3 שנים אחר כך, תנועת המרי. הוא אומר, אני רוצה ללכת לפגוש את אנשי ההגנה, יש לי מהלכים אצלם, ולבקש מהם לאחד את המחתרות לתנועה אחת משותפת, להיאבק בבריטים. עכשיו, סגל אומר לו, אני מבין שאתה רוצה, אבל... מחפשים, הלו, יש חיפושים, מחסומים, אתה לא יכול לצאת סתם ככה. מה עושים? ואז גם אשתו של הרב סגל אומרת, פה אני נכנסת לתמונה. והיא מחפשת את ישקה לאישה, בחורה.
נותנת לו את הבגדים שלה, מאפרת אותו, והוא מוכן לצאת החוצה בתור אישה. אבל צריך... ספירת העומר. כולנו עוד מעט בבונים, זה... חפש לרביה את הסימבור. הרביה במאה שערים יוצאת מהבית שלה, אני לא יודע. מה צריך? סמלה. יש? צריך. בחור. ומביאים לוחם לחי בשם מאיר מדן. יש כאן מישהו משיבת הגוש? הנה, משפחת אימנואל, מבחירי ה... תן לי, תן ליהנות. אבא של הרב יעקב מדן. מאיר מגיע בתור הבחור שהולך עם ישקה. והם הולכים בתור זוג נשוי. והם מגיעים למחסום בריטי והם מתחילים להתחבק. והבריטים רואים זוג מחובק, תעברו. והם מגיעים למחסום הבא ומתחבקים, אבל הבריטים כבר לא, הבריטים באים לבדוק אותם, הם מתחילים להתנשק. הבעיה העיקרית היא שמאיר מאורס. וחמותו, האימא של ארוסתו, עומדת במחסום. עצרו אנשים במחסומים. והיא רואה את הארוס של ביתה מתנשק עם בחורה במחסום. והיא חוזרת הביתה כולה אבלה ובוכיה ואומרת, השידוך מבוטל, ראיתי אותו עם מישהי, אין. והבחורה מתחילה לבכות וכולם בוכים, וכשמאיר מגיע אליהם הביתה, הם אומרים לו, קישלה! ואז הוא לוקח את ההורים של ארוסתו, מכניס לחדר, נועל את הדלת, ומוציא אקדח. ומניח את האקדח על השולחן. ומוציא תנ"ך, ומניח את התנ"ך על השולחן. ואומר להם, תשבעו למחתרת, ואז אני אגלה לכם מה היה פה. והם נשבעים למחתרת, ואז הוא אומר להם, הבחורה שראיתם אותי מתנשק איתה, זה בחור. תענוג. סיפור מהסרטים. מסעד הגאווה בירושלים. אוי ובוי. ואז הוא מספר להם בעצם את כל מה שהיה, והם נרגעים, והשידוך יצא לפועל, והרב יעקב מדן נולד והכל בסדר, אבל מכאן הם בורחים אל לכלא, לחופש, ואני רוצה לסכם עם מישהו שנפטר השבוע, מאיר שלו. מאיר שלו, הבן של יצחק שלו, שנפטר ממש לפני 4 ימים, ההלוויה היום, התחילה לפני... של יצחק שלו? כן. נכון, עם תרש? אתה רק מסגיר את הגיל שלך זה. חברים, מאיר, שכתב בידיעות אחרונות כל שבת, טור שהיה כיף לקרוא ולהתעצבן בדרך כלל, אם תקראו היום ידיעות, אז חצי מהעיתון זה טורים שלו המובחרים, והעמוד האחרון שזה הטור שלו, אז כתוב מאיר שלו ועמוד ריק. ככה עשו לו כבוד אחרון. אני נהניתי לקרוא ולהגיד... כתוב ספרים, לא טוב. בסדר, כל אחד ו... ומאיר מספר, לאבא שלי היה פעם חבר, איש רב פעלים ששמו יעקב, ישקה אליאב. אילו היו השמיים נייר והאוקיינוס עם דיו, יכולתי לתאר כאן מקצת עלילותיו. אבל הזמן קצר והמקום צר, ואספר שהיה יש מבצעים נועז בארגון האצל ואחר כך בלחי. והוא ממשיך. הבריטים הצליחו ללכוד את ישקה ולגזור עליו מאסר ממושך שאותו התחיל לרצות במגרש הרוסים בירושלים. כישרונותיו הטכניים והמגוונים היו ידועים להם, ולקראת חג המולד הורו לו להקים את חג המולד כהלכתו. הוא התנדב, אבל מה זה חשוב? עם נורות חשמליות צבעוניות וכל השאר, הביאו לו אשוח או איזה ברוש, תיבה מלאה חוטים, כלי עבודה, כבלים ומתגים, והפקידו עליו סוהר מבני המקום, חמוש ברובה, שהלך אחריו ושמר את צעדיו. כי אצל ישקה, גיחי חבי, לעולם אין לדעת. בשלב מסוים אמר ישקה לסוער שעליו להצטייד במפסק כלשהו, והסביר לו שבינתיים צריך להחזיק את כבל הנורות מהודק לתקרה.
כי מדובר בחשמל, ואם הכבל ייגע ברצפה, כל הכלא יתפוצץ. הוא נסחף, אבל הסוהר, אדם מאותגר טכנולוגית, שלא רצה לפוצץ את מקום העבודה שלו ולהתפוצץ בעצמו, משך והביא שולחן, הציב עליו כיסא, נעמד עליו והצמיד את הכבל לתקרה בעזרת קנה הרובה שלו. ישקה שב והזהיר אותו שלא ירפה, הלך להביא את המפסק ונעלם לבלי שוב. אבא שלי, שידע לספר סיפור, אף הוסיף שעוד שנים אחר כך נהגו ילדי ירושלים ללכת למגרש הרוסים ולחזות בסוהר שעוד עמד על הכיסא, שעמד על השולחן והצמיד את הכבל לתקרה עם הרובה. ואם תרצו גם הציור שהופיע בעיתון של הסוהר שמצמיד את הכבל לתקרה, זה באינטרנט, אפשר להוריד, זה גם היה בעיתון המודפס. אבל חברים, כאן ישקה בורח החוצה. ישקה יהיה משמעותי להמשך. לפני שאנחנו נכנסים לתוך הכלא לספר על עוד דמות, שתיים, שלוש דמויות, ארבע, חמש, נזרום. עוד שני דברים אני רוצה שנראה כאן, רק להסתכל וניכנס פנימה. יאללה. אנחנו עושים סיבוב קצר, 50 מטר, וחוזרים. בשמחה. למה את ברזני לפני שהם רצו לקלוט פה, אמרת שאת כולם תלו באקו? נכון, אני חושב שזה היה די בהפתעה. אז אני... אני פחדו מלהבריח אותם לשם ומכל ה... לא לגמרי ברור לי. לא לגמרי ברור לי מה קרה שם. יש שם איזה כמה דברים, יש איזה מסמך שמספר על זה, הוא נמצא אצלי, עוד לא הספקתי להגיע אליו. אבל אני יושב על זה בשבת. יש לי... שבת שלמה להתכונן לדבר הזה. רחוב שבטי ישראל. לפני הכנסייה יש עוד איזה בניין, אתם רואים, עם רעפים יותר קהים? צריכים לראות, ממש מולנו? יש שם שני חלונות, בקומה השנייה, שני חלונות החומים? יש? החלון הימני, שאנחנו רואים רק את הקצה העליון שלו, בדיוק מתחתיו חוסל ווילקינס. בדיוק שם. נכון, זה היה שם. היה שלט ממול וכל הזמן מורידים אותו, אני לא יודע אם הוא קיים היום. מה? ההגנה. ההגנה. איזה קרה שם? החיסול של ווילקינס 45. חיסלו אותו דרך החלון? לא, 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 יריות. ירו בו, הלכו מולו, הוא הסתובב, ירו בו. יש סרטון וידאו באינטרנט. לא יודע, יוטיוב או אתר ערוץ 7, שיש ראיון עם שני היורים. עם מזל ואלי, והם מספרים, עכשיו מה שכיף זה, אין להם את הפוליטיקלי קורקט, אתה מכיר את זה? הלוחמים שמספרים ואין, כאילו, נכנס לו כדור אחד במצח, יצא שפריץ שלו, אתה מכיר את כל העסק הזה, זה כיף לשמוע אותם מדברים. מה זה? סיפור שלם, זה סיור אחר. היה סיור, היינו בשלג, זה היה נורא והיום. חברים, שימו לב, שאנחנו רואים כאן, אני רוצה להראות שני דברים. אתם רואים את הריבוע הזה, בור מים, ענק ויפה, שעדיין קיים כאן, צמוד לכלא, הוא יהיה קריטי לנו להמשך, ואני מפנה אתכם לכאן, אלינו, כן, כל העסק הזה, ושימו לב לפה, לחלון הזה, שאנחנו נראה אותו מבפנים בסוף, והבור הזה, עכשיו כשאתם מגיעים לבור כזה תמיד כתוב חשמל, בזק, סכנה וכל מיני כאלה. מה כתוב פה? בור אסירים. זה מה שכתוב, בור אסירים. זה המיפוי שלהם. זה הפתח של המנהרה. יש פה שלט שמדבר, יחליפו אותו. אמרו לי שמיד אחרי הקורונה. מתכננים להחליף את זה. 148 מתכננים להחליף את זה, שיהיה להם בהצלחה. זה אותנטי. ברור, זה עוד לפני הבריחה. חברים, הבור הזה, אנחנו נחזור אליו בסוף. רצינו לראות אותו, נחזור אליו בסוף. חברים, בינתיים, ההפסקה נגמרה לכלא. יאללה, אנחנו נכנסים פנימה. רגע, המנהרה הזאת עדיין פעילה? מקורי, זה ישב שם, בשיפוץ עכשיו הביאו את זה לפה, יש גם שלושה כאלו בכניסה לכלא, אז אפשר להסתכל על זה, מחסום דרכים בריטי. שיני דרקון.
היה פה בעיקר חניון. לא, בצד השני. סן שפיגל, זה פה. סן שפיגל מעלה פה למטה. זה פה היה חניון עד לפני שנתיים שלוש. חברים, אנחנו נמצאים צמוד לתא מספר 18-19. תא מספר 18-19. ב-18 אנשי לחי, ב-19 אנשי אצל. לחי, אצל. זה החלון של 18, זה החלון של 19. לחי, אצל. כי לכאן מובאים הלוחמים. מה הם הכי רוצים לעשות? בואו. אביחי. אני פשוט לא זוכרת. הדברים הבסיסיים. רובכם אמרתי, ואנחנו ננסה לגעת בכמה נקודות. אני ממליץ לבוא לפה לסיור בסיסי, סיור רגיל. אכסניה לנשים רוסיות, אני כבר אגיד, הכלא כאן, מלבד הסורגים, הכל משוחזר. לא נשארו כאן דברים אמיתיים, הכל משוחזר. מימי הרוסים, הנשים הרוסיות, אפשר לראות את הסורגים בצורת זריחה, שאתם רואים בקצוות, שם ושם. אז שאר הסורגים הם בצורה, הם בריטים אמיתיים. האסיר ייכנס לכאן, לבין הסוערים, בין הגדרות, הגדר. הסורגים יסגרו מאחוריו, ואז תיפתח דלת לאגף כלשהו. אנחנו ניכנס לתוך תא מספר 18. למה? לחי. חברים, האסירים שיושבים כאן, אנחנו מדברים על שנת 45. הם רוצים דבר אחד, והוא? חופש. לברוח. מה הם עושים? הם מתחילים לחפור בקיר של התא, לפורר את האבנים, את הטיח שסביב האבנים, להוציא את האבנים ולעשות פשוט מנהרה. אורכו, רוחבו של הקיר הוא מטר ומשהו. לעשות מנהרה החוצה, לברוח החוצה. להבדיל. חכו. שמור את הרצפה הזה. זה ישמש אותנו בהמשך. רבותיי, הם חופרים בקיר 5 חודשים. בימים האלה זה כבר ימי המרי. משתפים את אנשי האצל בתוכנית. אנשי האצל בתא מספר 19, התא שליד. האצל מחליטים להצטרף לבריחה. בתוך לילה אחד עושים חיבור בין שני החדרים. מה זה? זה לקחת כפית? מותר לאסירים להחזיק או כפית או כף. כולם החזיקו סכינים, מזלגות, מוברחים, אבל מפוררים לאט לאט. בתא, מתחת למזרנים. רגע, על מה אנחנו מדברים? בואו, זה שם, בואו, מה? סתם מדבר באוויר. כן. נכנסנו? יאללה. מה זה? זה מה שאתם רוצים. מותר לנו, באמת? רוצה להגיד לי שזה באז? לא, לא, אמרתי, הכל משוחזר. כן, לא, עדיין. זה משוחזר לפי עדויות של אסירים שהיו פה, אבל הכל שחזור. תנוחו, תהנו, הכל טוב. תפדל. כן. מה זה? כן, זה המיטה. נעים מאוד. לכל הסיר, אפשר להיכנס, יש עוד מקום, אני רואה שיש עוד אנשים בחוץ. כן, זה... חברים, כמו שאתם רואים, תא
תא אסירים, כמו שאמרתי, היה כל משוחזר לפי עדויות של האסירים שישבו כאן. יש אנשים שזאת המיטה שלהם כשבע שנים. זה נקרא בורש. בורש, מחצלת, עשויה. עושים אותה כאן בכלא משאריות של בגדים. על זה האסיר ישן. תא מספר 18, התא הזה, תא של אסירי לחי. אחד האסירים שישן כאן בתא על הבורש הזה. פה. במשך כמה שנים, בחורצ'יק בשם אליעזר בן עמי. יש לי תחושה שמישהו פה שמע את השם הזה, מי שלא ישמע עוד מעט. בשלב מסוים אני אבקש רגע לעשות פה איזה ים סוף, הוא עובר לבורש הזה. למה הוא עובר לכאן? שקעים למתן. למה הוא עובר לשם? נגלה את זה בהמשך. המנהרה עולה פה. שלא יפה. הוא לא רוצה לשאול על המנהרה. חברים, חופרים מנהרה. מהתא הזה, אנשי הלכי חופרים החוצה. אנשי האצל והלכי מחברים תוך לילה אחד. זה חמישה חודשים, זה בלילה אחד. חפירה מאומצת. הם מציעים לאנשי ההגנה שנמצאים בתא שממול, אומרים להם, בואו תצטרפו לבריחה. אנשי ההגנה אומרים, כן, פונים לפיקוד, למפקדה בחוץ, אנחנו רוצים להצטרף, המפקדה מודיעה להם לא. לא להצטרף. למה? אגו. שלא יגידו שאנשי לחי ואצל שחררו אנשי הגנה. בשביל זה תישארו בפנים. אבל רגע, ברגע שהם יוצאים החוצה, מה קורה? הם גם רוצים לבוא. לאן הם יוצאים? חברים, אנחנו בתוך אזור ביטחון בריטי. הכל כאן חיילים בריטים, הכל כאן שוטרים בריטים, חמושים, טלטליות, טנקים, נגמשים. לאן אתה בורח? והתוכנית היא לפרוץ מבחוץ, לתוך הכלא, חוליות של אצל ולחי. הפיקוד לחי, איתם אנשי אצל, פורצים. אתם זוכרים מה שראינו שם? את הצומת, איפה שווילקינס חוסל, ראינו את זה, נכון? משם לפרוץ, לעלות ברחוב למעלה, להגיע לכאן, לחסל את כל הבריטים שנמצאים מסביב, החבר'ה יפרצו מכאן, מבפנים, ויברחו דרך הכביש ללמטה, החוצה. ואיזה אורך המנהרה? המנהרה פה, הקיר. איזה אורך? הקיר. אז זה הכל. זה לא כזה הכל, זה מטר ומשהו. יש שם ממול גם את הבית של... מה זה? הבית של המפקד. נכון, נכון, נכון. מול הבית של המפקד. רוצים לצאת מפה, חוליות מבחוץ. יבואו, יפרצו, וככה נברח. זאת התוכנית. שימו לב, איפה שיש את בור המים, ראיתם בור מים גדול, נכון? שם יש תחנת מכבי אש. בור מים. מכבי אש. רוצים להעיף מפה את מכבי אש, שלא יפריעו. שורפים צריף בגבעת שאול. שריפה מכוונת, ומתקשרים למכבי אש, שיש שריפה, בואו לחבות. הכבאים עולים על הרכב ונוסעים לגבעת שאול. איך שהם יוצאים, נכנסים לשם, ארבעה לוחמים מחופשים לקבעים. אנחנו טירונים, באנו להתלמד כאן, והם נשארים שם. החוליה יוצאת, הלוחמים יוצאים לפרוץ. שמה בצומת, חוליה של פריצה, לכיוון החומות, שבטי ישראל, חוליה שסוגרת ופורצת. אבל איך שהם מגיעים, נפתחת עליהם אש מטורפת. קרבות מטורפים על כל עסק. ובשלב מסוים המפקד בנאי מזל מבין ש כבר אי אפשר. אברהם בחר המקלען שנשכב על הכביש והתחיל להשיב אש כבר נהרג מאש הבריטים, ומזל מודיע לסגת. בכל הספרים כתוב שהבריטים ראו תכונה סביב הכלא ואספו כוחות. המסמכים החסויים נודע מפי חיילת המשרתת ברמלה. במקום נמצאים חיילים מהדיוויזיה המוטסת, כי שלושה ימים לפני הפעולה בירושלים הוכרז במקום מצב היכון. שלושה ימים לפני הבריטים כבר מוכנים. אדם שעבר במקום מספר כי כרבע שעה לפני ההתקפה במוצאי שבת הייתה סמטה מקבילה לרחוב בן יהודה ומובילה מקולנוע אוריון אל צידו האחורי של קולנוע ציון, רחוב שמי אני חושב היום, מלאה מקצה אל קצה צבא בריטי ממונה על כל נשקו. וואו, מה קורה כאן? רגע, זה מספרים של מי? השי, אסור לך לראות אותם, הם חסויים. אה,
השי, שירות הידיעות של ההגנה. עכשיו, תחילת השבק. סודי ביותר. למשטרה נודע על הפעולות מפי אסיר, אשר ידע על הפעולה למפרע. שטינקר. מתוך הכלא. מלשין למשטרה, והבריטים מביאים לכאן המון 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 כוחות. החבר'ה שבחוץ קולטים שאין ברירה, וכולם נסוגים, הפריצה נכשלת. אנשי האצל עוברים לכאן, החבר'ה שבפנים עוברים לכאן, הם מחכים לייבוב של הפנס שיגיד להם אפשר לצאת. הם לא רואים את הייבוב. איש האצל, מפקד של האצל, אומר, חבר'ה, האבן האחרונה, להוציא אותה, הם השאירו רק את האבן האחרונה ככה לפינאלי, להוציא אותה ולברוח. המפקד של הלחי כאן אומר, אני המפקד, פוסטום את הפה, כולם לחזור פנימה, אין כלום. אנשי האצל חוזרים פנימה. בעיה, האצל לא יודע איך סוגרים את ה... הם שמו פה דיקט כזה, שיהיה סודי. הם לא יודעים איך לסגור את זה. אחד מאנשי הלחי עובר במקום איש אצל, הולך לחדר השני, סוגר שם איש אצל נשאר כאן. הם יחליפו ביניהם את המקומות רק למחרת. הבריטים לא שמים, הם סופרים ראשים. והבריחה נכשלת. החורים נשארים סודיים. הבריטים, מסיבה מסוימת, לא ברור כל כך איך לא מקשרים את זה לפה. הם לא מחפשים בכלא, הם בטוחים שזה ניסיון להתנקש במוסך המשטרה ובשידורי הרדיו, כל ישראל שנמצא ממש כאן מעבר לכביש. הבריטים חושבים שזו התקפה על האזור ההוא, ולא מחפשים בכלא. וכאן, החור בקיר נשאר סוד. החור החוצה, בדיוק כאן. החיבור בין החדרים, אני שנייה אזיז אתכם, אני יכול לבקש... לא, שב, רק תישען. כאן, זה החור. אני לא הולך להראות לכם. תסתמו אותו. הד. זה הפתח. מי אתם אותו ומתי? תשמור את השאלה הזאת, כי אנחנו נגיע לזה. זה קריטי. זה סודי. שימי לב, כאן שמים את המיטה של המוכתר, המיטה הזאת עוברת לכאן, לחסות על הפתחים. השמיכה, ראית פעם מיטה של גברים? בלגן. ליד זה, פה, שמים את הקרדלה, אסלה, מעבירים אותה לכאן, אף אחד לא רוצה להסתובב ליד זה. הבריטים לא מתקרבים לאסלה, למיטה שמכסה על הכל, והם יחפרו. החורים האלה נשארים סודיים. הם ישמשו אותנו בהמשך. בינתיים, יגיע לכאן בחורצ'יק אחר. אליהו. אנחנו מתקדמים. הוא כבר לא איתנו. לא, זה משהו אחר. משהו אחר. המנהרה, אנחנו נגיע אליה בסוף. פוזיה! איזה כיף שבאת? מה, במה זכיתי? הגרזום הוא בדרך כלל נתנו ערבים מקום הזה ברזן יפה יש לפוצצות עצמו שם מקום דבר כאן
אל הגרדום, על הגרדום עוד נדבר. אני רק אגיד דבר אחד שחשוב לדעת, אף יהודי לא עלה כאן לגרדום. יהודים העלו אותם לגרדום רק באקו. כאן עלו ערבים לגרדום. שניים היחידים שנהרגו כאן זה מאיר פיינשטיין ומשה ברזני. יום נפילתם? בית יום. שזה מתי? שבת. ראשון לא הקרוב. עוד שבוע וחצי. יש כנס שלם עליהם. התכוונו לעלות אותם פה לגרדום או לשלוח אותם לאקו? פה. שאלה טובה. שאלה טובה. מה זה? למה מלכתחילה כאילו הייתה כזאת הפרדה? הבריטים העדיפו לתלות יהודים בעיר ערבית, אקו, ולתלות ערבים בעיר יהודית ירושלים. שלא להציס. ירושלים הייתה עיר יהודית? ברובה. אני רק אגיד, כאן הגרדום, אנחנו נדבר על פיינשטיין וברזני עוד רגע כמה מילים. אני רק אוהב את השלטים האלה, שאני לא יודע מי כתב אותם, אבל מאיר פיינשטיין, לוחם נאצי, נתפס בעקבות חבלה בתחנת הרכבת של ירושלים. זה נכון. תוך כדי הפעולה נפגע מאיר בכדורי מערב בריטי ואיבד את ידו. זה נכון. החיילים מצאו שותה דם מסתתר בשכונת מקור חיים הסמוכה. מקור חיים לא סמוכה. הוא נתפס בימין משה. אבל... לא יודע מי כתב את זה. ושלא תגיד, זה גם באנגלית. מקור חיים. משהו פה קצת פיקשש. מקור חיים? זה ליד תלפיות, זה בדרום. זה רחוק. חברים, אנחנו ממשיכים. אין לי מושג, זה... עושים טיולים. יש להם כל יום, חצי שעה, לטייל במעגל. כאן בכלא יש כאן מקום תפילה למוסלמים, זה המחרב שמסמן את הקיבלה, כיוון התפילה למכה. ויש כאן את עמוד ההלקאות, איפה שמלכים אסירים. עוד של הטורקים, והבריטים גם עושים... מה הזאת? היה פה איזה עמוד כזה. יש שם תפילה למוסלמים, איפה מקום תפילה ליהודים? בבית כנסת, הוא נמצא שם. איפה שה... כן, זה העמוד של ההלקאות פה, הדבר הזה. לא, הבמה. חברים, כאן הבריטים דנים אסיר יהודי למלכות. האצ"ל אומרים, אם אתם מלכים אותו, אנחנו תופסים שני קצינים בריטים ומלכים אותם. והבריטים כאן מלכים את האסיר אצל. האצל עושה את ליל ההלקאות, תופסים קצינים בריטים ומלכים אותם. אבל הבריטים שמים מחסומים לתפוס את הלוחמים, ומכונית אחת נתפסת. מכונית שבבגאז' תופסים להם קרוזים ומגלב. שוט. והם נתפסים, נידונים למוות. אלקחי, דרזנר, קשני, הלוחמים של ליל ההלקאות. אני רק אגיד, אלקחי, דרזנר, אתם לא תמצאו את השם שלו. למה? יחיאל דרזנר, הוא, כשהוא נתפס, הוא מזדהה בשם בדוי, דוב רוזנבאום. אח שלו עצור בקניה. לא רוצים שיעשו לו שם בלגן, הוא מזדהה כדוב רוזנבאום. בכל מקום כתוב דוב רוזנבאום, זה יחיאל דרזנר. חברים, כאן, בנידונים למוות, בגרדום, יושב מייק, מייק אשבל, אשבל, יש לו חברה, שרה רוזנברג, הוא נידון למוות. מנסים לשחרר אותו בכל דרך. איך לשחרר אותו? הם קולטים משהו מעניין, הוא יוצא לסיבוב. כאן, בחצר, הם שמים לב שהאוכל מוכנס לכלא בארגזים. אסירים מוכנסים בארגזים. ברגע שמכניסים, בודקים את הכל, מסתכלים הכל, בסדר, תכניסו. כשהארגז יוצא החוצה, לא בודקים אותו. ומחליטים להבריח את אשבל החוצה בארגז. בארגז אוכל. ולאט לאט הם אומרים לאנשים בחוץ, תגדילו את הארגז. והאצל... לאט לאט בונים ארגזים קצת יותר גדולים וקצת יותר גדולים וקצת יותר גדולים, ופה מנסים להכניס את אשבל לתוך אחד הארגזים, והוא אומר, איי, כואב, אני דחוס, ואומרים לו, שתוק, חופש. דוחסים אותו פנימה. כשהוא יושב כאן בצינוק, מוכן להוצאה להורג, הוא מתרגם שיר ביידיש.
עלי בריקדות, ככה הוא קורא לזה. היום סרק, הוא מתרגם את זה פה. זה לא שיר מקורי שלו, הוא תרגם. אז זה קורה פה. אבל יום לפני שרוצים להבריח אותו, יש כאן תגרה של אסירים ערבים, שהופכת להיות התנפלות על האסירים היהודים, שהופכת להיות תגרה של כל הכלא, והבריטים עוצרים את הכל, ושמים את כולם בתאים, ומבטלים את כל הטיולים, ומשנים את סדרי הכנסת האוכל, וכל הניסיון נכשל. אני חוזר רגע לשנת 46. בשנת 46 יש מפקד של האצ"ל שקוראים לו אליהו טמלר. תגידו שלום לאליהו. היי. הנה עוד תמונה יפה שלו. לוחם רציני. אז אתם תגידו, רגע, מה השם שלו? אליהו סנד טמלר. כמה שמות יש לו? מה הולך כאן? כמה שצריך. אליהו טמלר, מפקד באצ"ל. מה זה אומר מפקד באצ"ל? הוא מפקד אזור פתח תקווה. משקם את כל סניף פתח תקווה, מועבר להיות מפקד החיל קרב בתל אביב. חיל קרב זה הלוחמים של תל אביב, משקם את סניף תל אביב, הוא מאוד בכיר, הוא גונדר. מה זה גונדר? ממפי. הכינוי שלו, יהושע. אבל 31 אסירים. סליחה. זה הכינוי. כינוי מחתרתי. זה הכינוי שהוא בוחר לעצמו. ו-31 לוחמים יוצאים לפעולה ליד בת ים. הפעולה מסתבכת, הבריטים מחכים להם, ומתחיל קרב יריות. אליהו שומע את זה, הוא לוקח איתו את מנחם מילצקי, לוחם אחר, ואומר, אנחנו הולכים אליהם לחלץ אותם. הם לוקחים נשקים ורצים לשם, הבריטים רודפים גם אחריהם, הם בורחים לתוך פרדס. הם לא יודעים שבתוך הפרדס יש עוד כיתה של בריטים. ומנחם אומר לאליהו, זרוק את הנשק, בוא נעלים אותו, נברח, אנחנו בלי נשק, לא יקשרו אותנו לאירוע. אליהו אומר לו, בשום פנים ואופן לא מפקירים נשק. והוא נשאר עם הנשק ונתפס על ידי הבריטים. וביחד עם כל שאר הלוחמים הם נלקחים לכאן לכלא. אליהו כשהוא נתפס, הוא מזדהה לבריטים בשם בדוי. לא טמלר, אלא סנד. אליהו סנדרס ומם בלקובסקי נידונו לשבע שנות מאסר. נתפסים ונמצאים כאן, אליהו הוא איש האצ"ל הבכיר ביותר בכלא. הלוחמים גם כשהם בכלא הם שומרים על הדרגות. מי שהיה דרגה גבוהה בחוץ, כאן הוא דרגה גבוהה. הוא הבכיר ביותר, זה אומר שהוא מפקד האצ"ל כאן. אליהו כשהוא כאן, אני רק אגיד ככה לעתיד עד כמה הוא רציני, הוא נותן את האישור להכניס לפיינשטיין וברזני את הרימונים. זה ביחד. בתפוזים. חברים, הוא נותן את האישור לפעולה. מי שיבצע את זה, זה אליעזר בנמי. ראינו איפה שהוא ישן. למה הוא עובר לבור שליד, נכון? ראינו עם ההשקעים? למה הוא עובר לשם? קרוב לדלת. שלא יראו אותו מהדלת. זה מוסתר. שם הוא ירכיב את התפוזים. איך אני יודע את זה? הייתי איתו פה. הוא עדיין בחיים, הוא עדיין מדבר, הוא מדבר, אדם מקסים. 90 ו... אליעזר בן עמי. אדם מקסים, מקסים, שווה ללכת לדבר איתו. לא הייתי לוקח ממנו את הפוז. יש כתובת. תראה, מה הכי גרוע, יקלף לידך קלמנטינה, ואז בכלל זה הסוף. אבל חברים, אליהו נמצא כאן והוא מתכנן תוכנית לברוח עם כל הלוחמים שהיו איתו. הם שמים לב למשהו מאוד מאוד מעניין. אתם רואים את החומה הזאת? החומה הזאת נמצאת על הרחוב. זה הקצה, אין פה משהו מאחורי זה. מאחורי זה יש עוד גדר קטנה, וזהו. והם מתכננים תוכנית שיפרצו אליהם מבחוץ, לנטרל את הסוער שכאן ואת הסוער שכאן, שהם שני מאפנים, אין, לא להתייחס אליהם יותר מדי. הסוער כאן יותר בעייתי,
לגזור את הגדר, לפוצץ את החומה, ובטיול אנחנו נברח החוצה. הוא אפילו שולח. אנחנו מציעים לכם הצעה קונקרטית. איך לבצע את כל הדבר הזה עם מפה של הכלא. מבריחים להם מצלמה פנימה, תצלמו את עצמכם, חבר שלנו שעובד במדפיס הממשלתי יעשה תעודות, יהיה תמונות עדכניות שלכם, וכשתברחו החוצה, אתם תהיו עם תעודות זהות מזויפות, תוכלו לברוח. הם כבר מתכננים, הם יודעים, הם מחכים להוראה, שבוע, שבועיים, שלושה, אבל ההוראה לא מגיעה. הם מקבלים הודעה מבחוץ, התוכנית מסוכנת מדי, מסובכת מדי, ולא ברת ביצוע כרגע. והתוכנית מתבטלת. הם נשארים כאן. הנידונים למוות, ליל ההלקאות שנמצאים פה, דיברנו עליהם, נכון? הם נידונים למוות. מה רוצים לעשות לנידונים למוות? לא, מה אנחנו רוצים לעשות להם? לשחרר. לשחרר, חברים. נידונים למוות, זהו. ברגע שהם עולים לגרדום. ברגע שהם נידונים למוות. היו הרבה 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 שדינם מומתק. אשבל נידון למוות ומומתק למאסר עולם. זה קרה. אבל אם הם יעלו לגרדום, סוף סיפור. אין לך מה לעשות עם זה הלאה. ורוצים להבריח אותם. התוכנית שכשהנידונים למוות מטיילים בחצר, יש להם כל יום 10 דקות של טיול, אם משוריין נפוץ לכניסה לכלא, באיומי נשק נשתלט על הכניסה, החבר'ה מהטיול מכאן יברחו החוצה, יעלו על המשוריין, יברחו. מהפיקוד יפתח זה כינוי של עמיחי פגלין, קצין המבצעים של האצ"ל, גם גידי יפתח זה עוד כינוי, הוא אומר לאליהו פה, בוא נבריח איתם את השלושים אסירים שלנו. בדיוק. אליהו אומר לו, בקושי ארבעת הנידונים למוות ייכנסו למשוריין, יש להם בקושי מקום, איזה עוד שלושים? משוריין פיתן. עניין האבן לא בא בחשב. אנחנו לא יכולים כי זה אומר לשתף את הלכי ובמשוריין, זה המכתב שהוא מבריח לו החוצה. איך מבריחים מכתבים? יונה. יונה, יונה ונער, בדיוק. יונה הייתה, היו יוני והפל השתמשו ביוני דואר. הייתה בחיל הקשר יחידת יונאים. מה הייתה הבעיה עם יוני הדואר? עד שהם היו מגיעות הם לא היו זוכרות את... אז זה לא, לא, לא כל כך עבד, אבל חברים, מבנים. היה כאן סוהר יהודי, משטאפ שלנו, משתף פעולה עם המחתרות שהיו לו עלות, שתי עלות חלולות. הם מגיע לתא של האסירים ומכניס להם עלה חלולה שבפנים מכתב מבחוץ, ומקבל מהם עלה, את העלה השנייה עם מכתב החוץ. וככה הם מתקשרים. אם זה קורה בחוץ, והוא אומר, אין שום סיכוי להביא עוד אסירים. התוכנית של המשוריין, האצל מנסה לחטוף משוריין, יום אחד הוא לא מצליח, יום שני, יום שלישי, הוא לא מצליח. ב-14 לרביעי, מצליחים לחטוף משוריין ומתכננים לשחרר אותם, עורך הדין שלהם כבר נשלח אליהם בבוקר להודיע להם, תהיו מוכנים, יש פעולה, תהיו מוכנים לברוח. אבל כשעורך הדין מגיע לכאן, עורך דין, יש להם נידונים למוות עורך דין, הוא מלווה אותם. זה בסדר, זה משפט, זה בריטי, זה לא פלנגות. אבל כשהמשוריין נותן, מה זה? קופץ מולו ואומר, עצור, בטל פעולה. למה? כי עורך הדין מגיע בבוקר להגיד להם, תתכוננו, והבריטים מודיעים לו, בלילה, ארבעת הנידונים למוות הועברו לאקו, ושם, בלי הודעות מסוימות, בלי הודעות רב, כמו שהם אמורים. אחותו של דרזנר תגיע מחול לראות אותו, לא נותנים לה לראות אותו. יועלו לגרדום, לפנות בוקר, ארבעת הנידונים למוות. גרונר, רוזנבאום, שאמרנו שזה דרזנר,
אלקחי וקשני, איזה תאריך? היום. גם. 47. היום. לא עזיר. היום בתאריך הלא עזיר, זה התאריך של עלייתם לגרדון. אמרתי שאנחנו נדבר על התאריכים שלנו היום. הקראתי לכם את מאיר שלב, שמלפני כמה זמן? הלוויה שלו כרגע. רגעים אלו ממש. אבל חברים, הניסיונות לברוח לא מצליחים. אבל יש לנו מטרה, והיא לברוח. בואו. בספירה. זה אכסניה רוסית. חברים, נכנסנו לחלק הכי קריפי של המוזיאון. אם זה המתחם אכסניה, למה בנו פה צינוקים? זה לא צינוקים, לא בנו פה צינוקים, הבריטים שמו צינוקים בפנים. יש פה אדמונים בגודל של... שהבריטים בנו. הבריטים בנו. לתוך חדר רוסי הם חילקו אותו לצינוקים. השערים האלה... אפשר להיכנס? השערים האלה... מה? באכסניה. אנחנו במתחם המלאכה של הכלא, למה זה קריפי? כי יש פה רמקולים שמשמיעים את המלאכה. אתם שומעים את הסנדלר עובד? רגע, לא. תשומע דפיקות. כן, זה ארוחות רפאים של הלוחמים עדיין כאן. ויש לנו פה גם את הנגריה ואת הבית דפוס. אני רק אראה לכם שיש כאן את המעמדים של הסנדלרים. שלושה, אמרו לי בסיור הקודם איך קוראים לזה ושכחתי. הסדן. סדן, יש לזה עוד שם. אני רק אראה לכם את הסדן השמאלי, שהוא תרומה של המשפחה. זה הסדן המקורי של סנדלר. איך? אימום. תודה, זו מילה ששכחתי, אימום. האימום הזה זה האימום המקורי של סנדלר בשם משה ברזני. זה שלו, אנחנו מתקדמים. לשאר בתי המלאכה. שנייה, למה הוציאו אותם לא רק באקו אם גם פה יש קרבה? כי רוצים מכבסה, ירקות, כל מה שאת רק רוצה, הכל עושים פה, הכלא כמעט לא צריך שום דבר מבחוץ. חומרי גלם, לא מעבר. רגע, כולם יגיעו. אה, זה מכבסה. הוא נאמר בדיוק שזה האזור של ה... הצד השני, כשאנחנו נעבור שם, אפשר לראות את המאפייה, ואנחנו נמצאים ליד המטבח היהודי. למה צריך פה מטבח יהודי? כשר, כשרות. תראי, יש חוק. יש חוק ואין יותר מדי אופציות. אז תקפידו על כשרות. שאלה, איזה כשרות תקפידו על? או, אני לא אוכל. למה הכניסו אוכל בחוץ? מה זה? למה הכניסו אוכל בחוץ? אז קורא מסיר. מביאים אוכל, צריך גם חומרי גלם. זה הכל משתנה, זה לא... רק אתם עושים את הסלט. למשל, יש פה אחד העובדים, פה זה ג'וני. ג'וני של ברכה, לאהוב עד מוות. כן, ברכה זה... אז הוא נמצא כאן במטבח, כאן הוא מקבל את ההודעה שהיא נהרגה. אבל זה סיפור כבר, סיפור אחר לסיפורים של הכלא. אבל אני רוצה כאן, אנחנו מנסים לברוח, לא הצלחנו לברוח פעם ראשונה, פעם שנייה. אחד הלוחמים שנמצא כאן זה אליעזר סודית. שרון. לא? לא מכירים את השם. אתם מכירים את הבן שלו, הרב זאב שרון. סודית לוחם לחי, הכינוי שלו בלחי קבצן, קבצן. למה? הלחי עושים שוד בבנק ביפו, שודדים את כל השטרות מהקופה, בורחים. סודית אומר, רגע, יש מטבעות גם, ורץ לחזור למטבעות, ל-20 אגורות, וכולם אומרים לו, מה אתה? הוא רץ, כשהוא חוזר לקחת את המטבעות, הבריטים תופסים אותו וזורקים אותו לכלא, ומאז כולם אומרים, זה קבצן, זה הולך לעשות הגות, קבצן, זה נהיה השם שלו. קבצן מגיע לכאן. החדר שנמצא ממש כאן ושמאלה, זה חדר הבגדים. כל אסיר שמגיע לכאן, מפקיד את הבגדים שלו, ומקבל בגדי אסיר. קבצן מגיע עם בגדי חקי. נותנים לו בגדי אסיר, אבל שוכחים לקחת ממנו את הבגדים שלו. וואו, איזה נס.
הבגדי חקי שלו נשארים אצלו. הוא מחביא אותם מתחת לבור שלו, מתחת למזרן שלו. אחד האסירים אומר לו, תקשיב, במטבח ראיתי שם קולפק. כובע של שוטר בריטי, נותר. אחד זרוק שם מלוכלך. קפצן רץ למטבח, לוקח את הכובע, מחביא אצלו מתחת למזרן. הוא הולך לספרייה של הכלא ולוקח ספרים. מדפדף, מדפדף, עד שהוא נתקל בספר אחד עם חותמת של הכלא. סמל. הוא לוקח את זה לחבר שלו ואומר, תעתיק לי את זה לסמל, שיהיה לכובע. הוא לוקח קופסת סיגריות ממתכת ועושה מזה מספר. הוא רוצה לברוח בתור קצין בריטי. שוטר בריטי. הוא מסתובב, הוא מחלק את האוכל שהכינו עם אסירים, והוא מחלק לסוערים, לאסירים, וכל פעם שבא אליו הסוער ואומר לו, תחזור לתא שלך, יש ספירה, הוא אומר לו, תשמע, אני באמצע לחלק את האוכל, תרשום שאני פה, אבל אני ממשיך לחלק. והוא מתעכב עם האוכל ומחלק. הוא פונה לאליהו. זוכרים את אליהו? הוא אומר לאליהו, תברח אתה במדים של הסוער. אליהו אומר לו, אתה תכננת את זה, הבריחה הזאת תפורה עליך. אתה בורח. עד שהשגנו אחד? כי אליהו הוא הבכיר, הוא המפקד הראשי, ואנחנו צריכים בחוץ מפקד. עד כמה אליהו יהיה חשוב? עוד רגע. טמלר, טמלר, המפקד, אנחנו... סן, טמלר. זה הבחור, זה אליהו, זה התמונה הצבעונית, כביכול. כן, כן, אנחנו כל היום לכי אצל, מי שרוצה הגנה יש שם קבוצה אחרת. לוחמים. תפו. מה? אני מוקלט. אכלתי אותה. חברים, ביום של הבריחה, קפצן לוקח שני סירים, אחד בתוך השני. בתחתית של הסיר השני, הוא שם את כובע השוטר. את הבגדים הוא שם עליו ועליהם את בגדי הסיר. והוא מסתובב ומחלק אוכל. כשמגיע אליו הסוער ואומר לו, תחזור לתא, יש ספירה, הוא אומר לו, אני בחלוקה של האוכל, תרשום שאני כאן, ואני ממשיך לחלק. והוא מתאם עם שני חבר'ה שילכו לדבר עם הסוערים שבכניסה, בשער הראשי, והוא רץ למאפייה, מוריד את הבגדים של האסיר, שם על עצמו את הכובע, מספר, משקפי שמש, ומתחיל לצאת לכיוון הכניסה בתור סוער בריטי. שני אסירים מדברים עם החבר'ה שבכניסה, עם הסוערים בכניסה, והוא הולך בצעדים בוטחים, ואומר לסוער, פתח לי את השער. הסוער, סוער ערבי, תמיד יש לו את המפתחות ביד, והוא קולט שהסוער מכניס את היד לכיס. להוציא משרוקית, להתחיל לזקה, מה קורה? למה? קפצן היה בלונדיני, כחול עם עיניים בלונדיניות כזה, אבל ביום של הבריחה הוא שורף פה במטבח גפרור עם האפר, הוא הופך את עצמו לבת אולפנה. לא יודע, מותר להגיד את זה היום? לא רוצה להיכנס לכל ה... למה? אפר, קצת, צובע את עצמו. אסור לצבוע היום את עצמך בחום, זה לא... שלא יזהו אותו. למה הוא מכניס את היד לגיס? וקפצן, הנשימה שלו, עוד רגע הוא מוציא משרוקית, כי המפתחות שלו תמיד ביד, ועוד רגע הזעקה והתפסו אותי, ואז הוא קולט את הסוער, הוא מוציא מהכיס את המפתחות, פותח את השער, וקפצן יוצא בצעדים בוטחים, הוא הולך לכניסה הראשית, אומר לסוער שם, פתח לי את השער, פותחים לו את השער, וקפצן מצליח לברוח בתחפושת של קצין בריטי, של קפצן.
עד כמה התחפושת טובה? לפי התוכנית של הבריחה הוא אמור להגיע לבית של אחת הלוחמות, ממש בכיכר ציון, צמוד לכיכר ציון, אשת מחתרת, הוא דופק על הדלת, פותחת האימא ואומרת, לא עשינו כלום, לך מכאן. והוא אומר, אני צריך לחכות לבת שלך. והוא נכנס ומחכה, האימא בורחת לחדר השני, כשהבת נכנסת, היא אומרת לו, לך מכאן, אנחנו לא קשורים לכלום. אז הוא עושה לה, היי, זה אתה! ולוקחים אותו למסתור, לאיזה חדר מסתר, והוא אומר, הרגע ברחתי מהכלא, עכשיו להיכנס לעוד כלא, וואה. אבל הוא מסתתר ונעלם. זה קפצן שיצא. זה קפצן. המפקד אמר לו, אתה בורח. וקפצן מצליח לברוח וממשיך להילחם. וחוזר לקחת את השאריות של האגורות מהבנק. ברור, ברור. תשמע, אל תזלזל באגורות. מי שלא מרים אגורה. מי שלא 10 אגורות לא שווה 10 אגורות. קפצן, אליעזר סודית, שרון, מצליח לברוח מהכלא. ספטמבר. הוא נפטר לא מזמן. כן, הוא נפטר לפני שנתיים, שלוש. אבו טבלה. כן, כן, זה סבא של אבו טבלה, יוני שרון, המתנחל הפלסטיני. בדיוק. לא, הוא שנה מתחתיי. זה שעושה את הסרטונים בתור פלסטיני, אבו טבלה, המתופף, הוא... אז זה סבא שלו. גאולה, אמא של גאולה כהן, ברחה מהבית חולים, אנחנו לא עוסקים בה היום, זה בפני עצמו. לא, היא בכלא אנשים בבית לחם. היא מובאת לבית חולים כאן ובורחת. מי היה מאמין שהנכד של איש לחי שבורח מהכלא יהיה פלסטיני מתקוע? איך ההיסטוריה עושה לנו הפתעות? חברים, 47. יוני 47, קבצן בורח, 3 חודשים אחר כך, ב-1 בספטמבר, 30 באוגוסט, יותר נכון, קבצן כבר בחוץ, אליהו מצליח להשיג תחפושת של חייל בריטי. מי מביא לו את זה? קבצן בחוץ, הוא לא יחזור לפה בשביל... לא יסתבך. אתם זוכרים שיש לנו משטאפ? סוער בריטי מצליח להבריח לו מדים וקפצן מתלבט, קפצן, אני כל הזמן על קפצן, אליהו, אמרתם לי כסף, זהו, אני, אליהו מתלבש ויוצא לחצר בדרכו לשער, אבל שם אחד הסוערים מזהה אותו והוא נתפס כאן בכניסה. אסיר אצל נתפס בבריחתו מן הכלא במדי שוטר, אליהו סנדס מאסירי בת ים, ואם אתם רוצים, הנה המסמך החסוי שאסור לכם לדעת שהוא קיים. ביום 31/8 בשעה 7:20 ניסה אליהו סנדס מאסירי בת ים לברוח מבית הסוהר המרכזי בירושלים. לפי שיטת בריחתו של אליעזר סודית בשעתו, הוא התלבש בבגדי שוטר ועמד להסתלק, אך פתאום הורגש על ידי ציון כהן, שוטר יהודי שמזהה אותו, שוטר בבית הסוהר ונעצר. אליהו סנד וכן יוסף הופנר, השוטר הנחשד כעוזר לבריחה, נקראו מיד לחקירה. גם הוא נתפס. חברים, אליהו שוב לא מצליח לברוח. אליהו טמלר, המפקד של האצל. סנד, טמלר. בלבלתי אתכם לגמרי, אה? לכל אחד מהמישהו זה 700 שמות. לכל ועוד כינוי ועוד שם, וקחו בחשבון שחלקם הגדול אפילו לא ידע מה השם של השני. הכל מחתרתי, הכל סודי. יהודי תפס אותו. שרי יהודי. חברים, אליהו, מה הוא רוצה לעשות? לברוח. כמו כולם. את רוצה לברוח? חברים, מאי 1947, פריצה לכלא אקו. כולכם מכירים. אשבל שמועבר לשם נהרג בפריצה לכלא אקו. אבל את מי עוד רוצים לשחרר? חשוב, קריטי. שמיר. הוא שם, הוא משחק בכאן 11, שם בקרטגו, עזוב אותו, הוא לא איתנו. מי רוצים להבריח אותו? את מי אנחנו צריכים בחוץ? את
מפקד. אליהו! אנחנו רוצים את אליהו בחוץ. זה היה מפקד הבכיר של... הכי בכיר של האצל. לא, לא, אליהו גלעדי חוסל הרבה לפני. של האצל פה, מפקד של האצל בכלא. זה הבחור שאנחנו רוצים אותו בחוץ, כי הוא מפקד והוא לוחם והוא רציני. בתחילה הייתה כוונה לפרוץ גם את כלא ירושלים. רוצים לפרוץ גם לפה במקביל לכלא אקו. אולם משראו כי התוכנית אינה ניתנת לביצוע, הם מבינים שלשני בתי הכלא אי אפשר לפרוץ. אז מה עושים? רוצים את אקו. שימו לב, המחתרות חושפים באופן יזום לבריטים את המנהרה החפורה בקיר. אתם זוכרים את המנהרה שעדיין מוסתרת? עד היום הבריטים לא יודעים עליה. חושפים את זה לבריטים כדי שהבריטים את כל החבר'ה שנמצאים כאן יעבירו לאקו, ומאקו נבריח אותם. מי שראו כי התוכנית אינה ניתנת לביצוע, חשפו את המנהרה שנכפרה לפני שנתיים כהכנה לפריצת כלא ירושלים, התקפה שנכשלה, ועל ידי כך לגרום להעברתם של אסירים לאקו. בעיקר הייתה כוונתו לגרום להעברתו של אליהו סנד, קצין השי הארצי. זה לא נכון, אבל חבר המפקדה הארצית מירושלים לאקו. העניין לא הצליח. הבריטים משאירים כאן את הלוחמים וסותמים את המנהרה בבטון. החבר'ה שלנו, מה? מה? אה לא, זה סתם פתח של המגרש הרוסים שבנוי, כזה מחסנים וכו'. חברים, נתגלו הכנות לבריחה המונית מכלא ירושלים. בעצם אנחנו חושפים את זה לבריטים כדי שיעבירו את כולם לאקו, העסק לא מצליח. אבל אנחנו עדיין רוצים לברוח. מענישים אותם באיזושהי דרך? מה זה? מענישים אותם על זה שראו את זה? לא יודע. לא אכלו יומיים. לא אכלו יומיים. לא אכלו שבעה ימים, פסח, אשכנזים, זה לא... אבל חברים, אנחנו רוצים לברוח. אז בואו נברח. סיפור שאנחנו נספר לא קורה כאן, הוא קורה בחדר השני. אבל יש שם קבוצה, הם הולכים להישאר שם עוד בערך 40 דקות, ואנחנו, יש לנו שבת, כי אנחנו מסורתיים מהאצל והלכי. אז אנחנו, בקיצור, אני עוד לא התחלתי להתכונן לשבת, אז חברים, אנחנו רוצים לברוח. איך בורחים? עכשיו, כל מה שאני אגיד, אתם תצטרכו טיפה לדמיין. אין ברירה. אתם זוכרים את הבור שראינו בחוץ בהתחלה? כן. התוכנית של האסירים שם לברוח מעתה. איך? הם פונים למנהל העבודות העירוניות. מנהל הביוב של העירייה, קוראים לו שבח ארליך, הכינוי יוסף, איש לחי. פונים אליו והוא מבריח להם את מפת הביוב שבאזור. הם קולטים שיש ביוב שצמוד. התוכנית שלהם זה לחפור מנהרה מתוך התא שנמצא שם אל הביוב ולזחול בביוב עד שיוצאים מהאזור, כי אנחנו זוכרים שהכל כאן מלא בריטים. איך עופרים? כפית. אז בהתחלה הם מפרקים את המרצפות, מדביקים אותם עם דבק ומלט, עושים פלטה ומתחילים לחפור כפיות. את האפר איפה שמים? שירותים, תחת לדעת. בהתחלה שירותים, חצר, חומות של תקווה כזה, פזרים. הבעיה היא שמדובר בכמות, אפר. מה עושים? גינה. יש להם רעיון. הם אומרים למנהל הכלא, תראה, אתם רואים, אתה הזה דווקא טוב לנו. הם אומרים לו, תשמע, אנחנו כל בוקר צריכים לעשות ספונג'ה. לפי הכלל, אבל יש מדרגה שיורדת לתוך התא, כמו שיש כאן, גם בצד השני אותו דבר. אתה רוצה להעיף את המים? הם חוזרים פנימה. ויש שש מדרגות שם שהמים מהתאים האחרים זורמים לכאן. אי אפשר לעשות ככה ספונג'ה. הם אומרים לו, תן לנו לבנות בכניסה לתא אמבטיה, ואת המים נגרוף לאמבטיה ונוציא אותם בדליים החוצה. מנהל הכלא אומר להם, איזה יופי של יוזמה. אפילו הנה, קחו כלי עבודה לבנות את המנהרה. והם חופרים את המנהרה בלילות. על כל דלי אפר שהם יוצאו מהמנהרה,
על כל דלי שהם יוצאו מהאמבט, הם יוצאו 30 דליים מהמנהרה, וכך חופרים את המנהרה. יש להם אפילו סלע ענק שהם מוציאים מבפנים, הם לוקחים אותו לכאן לחצר ועושים ספסל. הבריטים לא שואלים מאיפה פתאום הגיע ספסל לחצר, ספסל, ספסל, יאללה, שבו אותנו. אבל יום אחד, הבריטים נכנסים פנימה. התא שצמוד לתא שלהם זה תא של סוערים בריטים. שם הם יושבים, זה המועדון שלהם. הם אומרים, אנחנו שומעים פה בלילות משהו. הם נכנסים לחיפוש. כל הלוחמים אומרים, יאה, עלו עלינו, מה נעשה? ובורחים החוצה. חוץ מהמפקד של הבריחה. מתי. מתתיהו שמואלביץ, שהוא אומר לבריטים, אין פה כלום, בואו, אני אעזור לכם לחפש. והוא הולך לפינה לחפש, הוא לא מוצא כלום. הבריטים מחפשים, ו... לא מוצאים כלום. למה? כי איפה הבריטים מחפשים? בקירות. זוכרים? שגילו להם את המנהרה בקיר? הבריטים מחפשים בקירות. ולא בקרקע. לא, לא, הם עשו את זה בצורה יפה, הם בנו שם פלטה יפה, לא רואים. הם שמו על זה מיטה, בלגנו הגרביים שלך, החולצה של אתמול, כל הזה, שם, גברים, אתה זוכר. והבריטים מחפשים בקיר ולא בקרקע, ולא מוצאים את המנהרה. אבל הלוחמים מבינים ש... אי אפשר יותר לחפור בלילה, כי שומעים, אגב, הם אומרים לבריטים, אתם כנראה שומעים את הערבים שחופרים פנימה כדי להתנקש בנו. תגנו עלינו. אבל אי אפשר יותר לחפור בלילה, מה עושים? ביום. עוברים לחפור ביום, אבל רעש. אז החדר הזה הופך להיות המועדון של הכלא. וכל היום... ויכוחים, וששבש, והורדות ידיים, ומכות, ורעש, וטורנירים, כל היום בלגן בתא הזה, והחבר'ה חופרים. הם מגיעים לביוב. עכשיו צריך לזחול בביוב. איך זוחלים? הם לוקחים את האסיר הכי קטן. מרקוביץ', ג'ינג'י קלבסה, כזה, אתה קצת ג'ינג'י, אבל לא... לא, מישהו אדום, אתם יודעים, כשנולד ילד ג'ינג'י, זה ההורים הפשוטים, לא צריך לקרוא לו שם הברית. איך יקראו לכולם? בדיוק, לא. הרווחנו, לא צריך לחשוב הרבה. מרקוביץ', הג'ינג'י, כולם מכירים אותו בתור ג'ינג'י. אומרים לו, תרד אתה, אתה הכי צוציק. תבדוק שאפשר לזחול בפנים. קושרים לו חבל הנעל, כהן גדול ביום כיפור כזה, והוא יורד למטה לביוב. 10 דקות. 20 דקות. הוא לא חוזר. כולם בלחץ. אחרי חצי שעה הוא הולך חזרה, מה הדבר הראשון שהוא אומר להם? אוויר, הוא חצי שעה בביוב, כן, זה לא... והוא אומר להם, חבר'ה, זה אבוד. זה מה? אבוד, אין סיכוי. אני קטנצ'יק ולא הצלחתי לעבור בצינורות, זחלתי עד שנתקעתי וחזרתי אחורה. לכם אין שום סיכוי. הם לא יודעים מה לעשות. הם פונים לשבח, חזרה, אומרים לו, תעזור לנו. שבח אומר להם, תקשיבו, יש לי רעיון. הוא מבריח להם לתוך הכלא מצלמה. מצלמה קטנה, גודל כזה, מצלמה נסתרת כזה. הוא אומר להם, צלמו את עצמכם. בבית דפוס הם מכינים לעצמם תעודות של עובדי ביוב, של העירייה, תעודות מזויפות. הוא אומר להם, ביום של הבריחה, ה-20 בפברואר, 48, אנחנו כבר ב-48, אתם לוקחים את כל הסמיכות של החדר, דוחפים לתוך המנהלה, לתוך הביוב, תהיה סתימה, אני אבוא לתקן. אני אביא איתי את הפח הזה, אתם מכירים הפח השחור של העובדי ביוב? בפנים יהיו המון המון בגדים של עובדי ביוב. אתם תצאו במנהרה דרך פתח הביוב שראינו, בור האסירים, שם אני אהיה, תזחלו 4-5 מטר, תצאו בירידה למטה, תחליפו לבגדי עובדי ביוב, יהיו לכם תעודות של עובדי ביוב, ותצאו החוצה בתור עובדי ביוב. תגיעו לשער של הבריטים, מה הם יגידו לכם? תודה רבה. לך מפה. איך? וככה תצאו. שבח מגיע ביום של הבריחה. הוא מביא איתו שני לוחמי לחי, מחופשים לעובדי ביוב. אהרון ומרדכי.
והבריחה מתחילה. זוג ראשון של אסירים. הבריחה תהיה, בגלל שמי שהכין את הבריחה זה אנשי הלכי, הלכי מובילים. אבל בפריצה לכלא אקו, זאת הייתה הפריצה שהכין האצל, והאצל נתן ללכי לברוח איתו. שליש מהבורחים אנשי לכי. אז כאן בתור תודה, אנשי הלכי אומרים לאנשי האצל, שליש מהבורחים אתם יכולים לברוח איתנו אנשי אצל. בורחים בזוגות על כל שני אנשי לכי, איש אצל אחד. והזוג הראשון נכנס לתוך המנהרה. מי שיורד אליהם ממש להביא להם למטה את הבגדים זה מרדכי, הלוחם לכי המחופש שנמצא ביחד עם שבח. הם מחליפים בגדים, לוקחים את התעודות, עולים למעלה, אפילו מסתובבים קצת ובורחים החוצה. הבורח הראשון זה מתי, הוא מפקד. הזוג השני, הבורח הראשון של האצל, מי זה? אליהו. המפקד הבכיר. נכנסים לתוך התעלה. מקבלים בגדים ממרדכי, מחליפים בגדים, עולים למעלה ועם התעודות יוצאים החוצה. ברגע הזה אחד הסוהרים היהודים מגיע ואומר, איפה מתי? מנהל הכלא צריך אותו. איפה מתי? בחוץ כבר. ואנשי הלכי לוקחים את הסוהר ומראים לו את פתח המנהרה ואומרים לו, החבר'ה יוצאים עכשיו כדי להגן על המשפחה שלך, תסתום את הפה. והסוהר אומר להם, אני לא יכול לשתוק, אבל אני נותן לכם חצי שעה. והוא מתיישב חצי שעה בשקט. הזוג השלישי נכנס לתוך המנהרה, בגדים, תעודות והחוצה. בשלב הזה אחד השומרים בחוץ אומר, רגע, לא נכנסו לפה כל כך הרבה עובדי ביוב, יוצאים יותר מדי, מה קורה כאן? הוא רץ למנהל הכלא, אומר לו, בוא תבדוק מה קורה כאן, יש פה בעיה. מנהל הכלא בא לשבח ואומר לו, מה קורה כאן? שבח אומר לו, הנה, האישורים, הייתה סתימה בביוב, באתי לתקן, שני אלה עוזרים שלי, הכל בסדר. מנהל הכלא אומר לסוער, אתה מוכן להפסיק לבלבל את המוח ולתת לו לעבוד, תודה? וחוזר למשרד. הזוג הרביעי נכנס למנהרה, בגדים, תעודות והחוצה. הזוג החמישי נכנס למנהרה, בגדים, תעודות והחוצה. הזוג השישי נכנס למנהרה, בגדים, תעודות והחוצה. בשלב הזה אותו חייל בריטי אומר, לא, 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 זה כבר לא הגיוני. הוא רץ למנהל הכלא ואומר לו, בוא תבדוק, משהו, יצאו מכאן יותר מדי עובדי ביוב. ומנהל הכלא בא לשבח ואומר לו, מה קורה? פתח שנייה את הביוב. ושבח פותח את הביוב ולמטה מגלים שני עובדי ביוב. עם בגדים ותעודות. אבל אחד מהם זה ג'ינג'י קטן שכל הכלא מכיר בדיוק. מרקוביץ'. ומנהל הכלא אומר לו, מרקוביץ', אתה לא עובד ביוב. בוא, בוא. והבריחה מסתיימת. הלוחם ה-13 נתפס בתוך המנהרה, אבל 12 לוחמים מצליחים לברוח החוצה. ביניהם אליהו. מה זה? שבח נתפס, אבל עם קשרים. מקבל עונש קל ומשתחרר. מרדכי ואהרון לא נתפסים, צריכים לברוח. אחד מהאנשים שבורח זה יהודה לפדר, יהודה פדר, לוחם. בשבת שלפני הבריחה לכאן לבית כנסת מגיע הרב אריה לוין, בא להתפלל איתם כל שבת. הוא בא ליהודה ואומר לו, תביא לי את התפילין שלך. רגע, תפילין זה מוקצה, ותפילין שהם בחזקת כשרות, מתי צריך לבדוק? אף פעם. תפילין שלא יודעים, פעם בשבע שנים. תפילין שהם בחזקת כשרות, לא צריך בדיקה. שהם בחזקת כשרות, שאתה יודע שהם כשר, לא צריך בדיקה. אבל הרב ביקש, ויהודה לנותן לרב אריה לוין את התפילין שלו.
ויהודה לי הוא אחד מהבורחים. כשהוא בורח, לאן הוא רץ ישר? לרב אריה לוין. הרב אריה, עם מה הוא בורח? כלום. אתה לא בורח עם משהו, אתה בורח. תשאיר פה, תסתדרו, אתה תברח. וכשהוא מגיע לרב אריה, רב אריה אומר לו, טוב שבאת, הנה התפילין שלך. איך רב אריה ידע? הוא לא, כנראה שהוא לא היה כל כך בסוד הפעולה, אנחנו לא יודעים. יהודה לתרם את התפילין, הן מוצגות כאן, המקוריות פה, על הקיר, כשנצא תוכלו לראות אותן. אבל, חברים, אנחנו... יש שם את הפתח של המנהרה, אפשר להיכנס ולראות את זה? תעשו את זה בהפגנתיות. בדיוק. ג'ינג'י נתפס ומוחזר לכלא. חברים, מוישלה, לא הראתי לכם את מוישלה, נכון? מוישלה בר גיורא. ראיתם אותו, את מוישלה. אני כבר לא זוכר מה הראתי למי. מוישלה ממשיך להילחם. שנת 1945 מוישלה הולך לפוצץ גשר בריטי עם חומרי הנפץ. הוא מניח את חומרי הנפץ מתחת לגשר, אבל תקלה בחומרי הנפץ. חומר הנפץ מתפוצץ לו בידיים. מוישלה נהרג במקום. מוישלה בר גיורא. אליהו, זוכרים את אליהו? כבר לא יכולים לשכוח את אליהו. המפקד. הנה מודעת האבל של משה בר גיורא, הכינוי ישראל. זה מודעת האבל. אליהו יוצא החוצה, בורח ומצטרף לקרבות. בקרבות יפו, שכונת מנשיה, העצל נלחם שם בשביעי של פסח. לפני יומיים אליהו נהרג. גונדר יהושע. שני לוחמים שנמצאים כאן מוגנים, אבל הם בורחים כדי להילחם. בורחים לחזית ומוסרים נפשם במלחמות ישראל. על תקומת העם והארץ. אליהו ומוישלה. ואני רק רוצה לסכם עם עוד סיפור אחד. יכול להיות שמישהו מכם מכיר את זה, אבל משפט אחד, לא לדאוג, משפט אחד. שכולם כבר בלחץ, וואו. אתם זוכרים את מורדכי? שיורד עם הבגדים וכו'? שמעתם עליו? מורדכי לוי. שלמזלנו הוא לא נתפס ולא נפצע ולא נהרג, כי ככה נולד הבן שלו, רמי לוי. רמי לפני כמה שנים סיפר לנו על אבא שלו בערב ארוך ומלא סיפורים. אבא שלו עשה המון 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 פעולות ודברים, וכאן הוא ממש מוריד את הבגדים לבורחים. ואיך סיכם את זה רמי לוי? הוא אמר לנו, אני מאבא שלי למדתי לעשות דבר אחד, מבצעים. חברים, תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי. ושנהיה ראויים לחבר'ה האלה. ומילה אחרונה, שבס, שבס. יאללה, יאללה. זה שם, זה לא שם.
שהשלטונות או הצבא יוצאו להוליך אותך לשם. לשמור על כולך ועל כל האישים. למקרה שיוכל עוצר, אין לסייע לשלטונות וזמינים. אל תתן תעודת זהות, אל תמסור את שמך. שמך, איש יהודי בארץ ישראל, אישה יהודייה בארץ ישראל. להכביד על השלטון וביצוע מזינותיו, נגד העם.